אנחנו בנושא האחרון של הקורס, תורת ההחלטות. לנושא הזה יש לנו שלושה שיעורים, זה השיעור הראשון בתורת ההחלטות. אז בתורת ההחלטות אנחנו עוסקים בהחלטות תחת אי-ודאות. עכשיו, בנושא הזה, לפני שאנחנו נוכל להתחיל לפתור בעיות עם מספרים ולקבל תשובות, פתרונות אופטימליים, אנחנו צריכים להכיר כל מיני מושגים. אז יש לנו פה בקובץ של הנתונים מושגים, אנחנו נעבור עליהם, ננסה להבין מה המשמעות שלהם, חלק מהם הם, אני חושבת, די מובנים מעליהם, ואז אנחנו נקרא ביחד חמישה מקרים שמתארים סיטואציות שונות שבהם אנשים מתלבטים, אנשים צריכים לקבל החלטה תחת אי ודאות, וננסה לקשר בין המושגים לבין המקרים. אוקיי? שנהיה סגורים על המקרים, אז אנחנו נעבור לדוגמה מסודרת עם נתונים ונראה איך פותרים את זה. אוקיי? אז זה התוכנית שלנו לשיעור הזה. טוב, אז המושג הראשון, מקבל ההחלטות. אז בכל בעיה בתורת ההחלטות, יש איזושהי דמות שלא תמיד מציגים אותו בצורה כזאת, הנה היא מקבל ההחלטות, אבל יש מישהו שיש לו בעיה. כן, עולה, מקבלת החלטות, כן, בהחלט יכולה להיות. יש התלבטות במה לבחור. עכשיו, בואו נעשה פה סדר. הגדרה של החלטה, מישהו יודע מה ההגדרה של החלטה? איך הייתם מגדירים החלטה? כן או לא? תמיד זה כן או לא? בחירה, יפה. בחירה זה נראה טובה, בחירה בין מה? אני בוחרת בין אופציות, יפה. אז חלופות זה מילה בעברית, נכון? אופציות זה אותו דבר, כן? אז החלטה היא בחירה בין חלופות, אוקיי? עכשיו, אם אנחנו רוצים לבחור בצורה רציונלית, אז אנחנו צריכים שיטה. הבעיה שההחלטות שלנו, שאנחנו נתח אותן, הן החלטות תחת אי ודאות. מה הכוונה החלטות תחת אי ודאות? שמקבל ההחלטות שלנו צריך לבחור, אבל כתוצאה מהבחירה, מהחלופה שהוא יבחר, יקרה משהו לא בטוח, כן? יכול לקרות X או Y או Z, אבל אנחנו מניחים שאנחנו נוכל לנבא מה הם הדברים השונים שיכולים להתרחש, וגם שיש לנו דרך לקבל את ההסתברות למאורעות השונים שיכולים להתרחש. אז הנה, כבר דיברנו על מקבל ההחלטות שהוא זה שבוחר, כן? וכתוצאה מהבחירה שלו הוא יגיע לאיזשהם מאורעות עם הסתברות, אז דיברנו על חלופות, שהוא בוחר בין החלופות. אוקיי, אז טיפלנו בכמה מושגים שהם לא חידשתי לכם הרבה, רק עשינו, אמרנו את זה בצורה מסודרת. עכשיו, כתוב פה ניסוי. עכשיו, לפעמים יש חלופה של לדחות את ההחלטה ולנסות לברר, לקבל מידע נוסף לפני שמחליטים. לזה אנחנו קוראים ניסוי, אוקיי? לא תמיד זה אפשרי. המטרה של ניסוי הוא לקבל מידע ואז להחליט. אבל המידע שנקבל, אנחנו לא יודעים מראש איזה מידע נקבל, ויכול להיות שבהתאם למידע שנקבל, אנחנו ננקוט בבחירה אחרת אחרי שנקבל את המידע, בהתאם למידע. אז גם זה לא ידוע, אז גם פה יש מצב של אי-ודאות שאנחנו לא יודעים איזה תוצאות, איזה מידע נקבל מהניסוי. אוקיי? אז אנחנו צריכים גם את זה לקחת בחשבון שאנחנו מחליטים האם בכלל לעשות ניסוי. אוקיי? עכשיו, ניסוי בטח גם יעלה כסף, אז האם זה משתלם לי לעשות ניסוי? אוקיי? אז אנחנו בעצם צריכים לברר את כל המידע הזה לפני שאנחנו מתחילים. ואז בצורה מאוד מאוד מסודרת לבחון את כל החלופות ולאן כל חלופה יכולה להגיע. ואז באיזושהי דרך לנסות להגיע, אני מדלגת קצת, לאסטרטגיה אופטימלית. אסטרטגיה זה מדיניות, כן? זאת אומרת שאם יש לי, יכול להיות שיהיה לי שרשרת של החלטות שאני צריכה לקבל, ובין כל חלופה שאני אבחר להחלטה הבאה, יכול להיות מצבים של אי-ודאות נוספים, כן? אז אנחנו צריכים איזו אסטרטגיה, מה המדיניות, מה נעשה כל פעם שנגיע להחלטה? מה כדאי לנו לעשות אם נגיע לאותה החלטה? אוקיי? ואת כל זה אנחנו ננסה לתכנן מראש, באמצעות זה שאנחנו ניקח בחשבון את כל האפשרויות. אז הניסוי אמרנו, הניסוי נותן לנו מידע. עכשיו, בדרך כלל ניסוי נותן לנו מידע חלקי. זאת אומרת, אם למשל ניסוי יכול להיות מדגם, אם אני רוצה לשווק איזשהו מוצר, אני רוצה קודם כל לבדוק על איזשהו מדגם מסוים, מה התגובה של המדגם למוצר שאני רוצה לשווק. אז התגובה של המדגם
היא לא בהכרח זהה לתגובה באוכלוסייה כולה. אז אני מקבלת פה מידע חלקי, אני יודעת את התגובה של המדגם, עדיין לא את, את המידע המלא, המידע הוודאי של, של כל האוכלוסייה, אבל עדיין זה מידע, ומידע זה שווה משהו, אוקיי? אז מידע מלא, לעומת זאת, ישאיר אותי במצב של ודאות שלמה. זאת אומרת, אין לי כבר אי ודאות, אני יודעת בדיוק מה צריך לעשות, כי יש לי מידע מלא. אז אלה הם המושגים שנתתי לכם מראש. אני רוצה להוסיף עוד מושג שלא היה טעם לכתוב אותו ברשימה הזאת, לפני שהסברתי, מכיוון שזה משהו שצריך להגדיר. אז עוד מושג שאנחנו נוסיף עכשיו, זה מושג שנקרא מצבי טבע. יש כאלה שקוראים להם מצבי עולם. ומצבי הטבע הם מאורעות שגורמים לאי הוודאות, שבגללה מקבל ההחלטות, מתלבט במה לבחור, באיזה חלופה לבחור. זאת אומרת, אם מקבל ההחלטות היה יודע מראש איזה מצב טבע הולך להתרחש, איזה מצב טבע הוא הנכון, אז בכלל לא הייתה בעיה. הכל היה ודאי, הכל היה ידוע מראש, ולא היה לנו מה לפתור. אוקיי? אם היינו יודעים מראש מה מצב הטבע, לא היה לנו מה לפתור, החלופה הכי כדאית הייתה ברורה, וזה הכל, הכל היה פשוט. האסטרטגיה אופטימלית זה אומר שאחרי שאנחנו נתאר את כל האפשרויות שיש, אנחנו נוכל לתת מין מרשם למקבל ההחלטות, מה הוא צריך לעשות כדי להשיג את המטרה שלו באופן אופטימלי. אז לפני השיעור היה לכם כמה דקות לקרוא את המקרים. עכשיו אנחנו נקרא אותם ביחד, ואנחנו ננסה ככה לקשר בין המקרים לבין המושגים שלמדנו, ונוסיף גם את המושג הזה של מצבי הטבע. אנחנו ננסה לזהות באותם מקרים שהם מספיק ברורים, חלק מהם הם קצת מעורפלים יותר, אבל בחלק מהמקרים אנחנו נוכל גם לזהות את מצבי הטבע. אז נתחיל מהמקרה הראשון. מי קרא את המקרה הראשון? אוקיי, אז אתם תהיו בכוננות ככה לעזור לנו עם המושגים. מקבל ההחלטות צריך להחליט האם לקדוח באתר מסוים, וזאת לפני שתיסגר ההזדמנות. הוא לא בטוח לגבי כמה פרמטרים, עלות הקידוח, כמות הנפט שניתן להפיק מהאתר ועוד. יש לו נתונים שנאספו מקידוחים דומים שנעשו בעבר באתרים דומים, ויש לו גם אפשרות להתייעץ עם גיאולוג, אשר יערוך בדיקה ססמית כדי לבדוק את מבנה הקרקע לפני שהוא מחליט אם לקדוח או לא. הבדיקה יקרה ואינה נותנת תשובה ודאית לגבי הימצאות הנפט באתר. אוקיי, אז מה אתם הבנתם שקראתם את המקרה הזה? כן, אוקיי. את גם קראת את מקרה מספר אחד? אז בואו ניתן לכל אחד את המקרה שלו. כשאנחנו מקבל החלטות, יש מישהו שמתלבט האם לבצע את הגליחה או לא. אז רגע, חלופות זה האם לקדוח או לא. האם לקדוח או לא זה חלופות. יש עוד חלופות? יש עוד משהו שאפשר לקחת את הבדיקה של הגיאולוג. יפה, יפה, יפה. אז יש לנו שלוש חלופות. האם לקדוח או לא לקדוח, או קודם לעשות בדיקה. שזה בעצם ניסוי. יפה, תמשיכי. מאורעות, יש פה מאורעות של גדיחות קודמים, אז יש לו בעצם מידע שהוא חלקי. אוקיי, כשאנחנו מדברים על מאורעות, אנחנו מתכוונים למשהו שייתכן שיקרה בעתיד. שהאתר ייסגר. יכול להיות שהאתר ייסגר, אוקיי. האם יימצא נפט או לא? האם יימצא נפט או לא, מצוין. וגם לגבי הבדיקה יש מאורעות, איזה סוג קרקע יצא מהבדיקה, אולי, כן, זה לא, אולי אין שם מספיק נתונים אולי להבין את זה, בסדר. אז יש לנו גם מאורעות ויש לנו ניסוי. מה ההסתברות האם למצוא נפט? מה ההסתברות למצוא נפט? שיש בכלל נפט. נכון. יש
אוקיי, יפה, אני חושבת שניתחת את זה מאוד מידע יפה. מידע חלקי, אין פה מידע מלא, יש פה... הניסוי נותן לנו מידע חלקי, נכון? אין לנו מידע... מידע מלא זה יהיה איזושהי בדיקה שיכול להגיד לנו בוודאות לפני שקודחים אם יש שם נפט או לא. והניסוי אוקיי? זה... ואין לנו את זה, יש לנו מידע חלקי. ניסוי אפשר להגיד שזה על סמך קידוחים קודמים, אין פה, הוא לא מצד עדיין. לא, לא, הניסוי, זה הניסוי זה הבדיקה הססמית. אין פה עדיין. אין פה עדיין, אבל זה חלופה. אוקיי, הניסוי הוא חלופה, שאם נעשה אותו נקבל מידע חלקי. אוקיי, יפה. עכשיו, תודה רבה. מישהו יכול לזהות פה מהם מצבי הטבע? למה בכלל מקבל ההחלטות מתלבט? כי הוא לא בטוח שיש כמות הנפט שניתן להחליט. האם יש נפט או לא? אוקיי, אלה יהיו מצבי הטבע. אוקיי, ולמצבי הטבע יהיו הסתברויות. ולפי זה יהיה אפשר לנתח את הבעיה הזאת. יש שאלות על המקרה הזה? אוקיי, אז אנחנו פחות או יותר מבינים את הקשר של המושגים למקרה הזה. עכשיו, מי ניתח את מקרה 2? אוקיי, אני אקריא אותו או שאתם רוצות? אני אקריא, בסדר. נשיא חברה לייצור תרופות. צריך להחליט האם לנסות להחדיר לשוק תרופה חדשה לאלרגיה של האור או לא. יש לו אי ודאות לגבי אחוז החולים שיתרפאו לאחר שימוש בתרופה. אחוז החולים שיסבלו מתופעות לוואי חמורות, הביקוש לתרופה ברמות שונות של מחירים ועוד. הוא קיבל מהמדענים שלו דוחות מדעיים, הערכות של צוות השיווק של החברה ותוצאות של ניסוי קליני שנערך. הוא יכול לקבל נתונים נוספים לגבי אחוז הריפוי ואחוז הסובלים מתוצאות לוואי על ידי ביצוע ניסוי קליני נוסף. אך ניסויים אלה יקרים ואורחים זמן. האם כדאי לו להמשיך בניסוי? ויש כמובן את מגבלות החוק בקשר לתרופות חדשות. עכשיו תראו, המקרה הזה הוא הרבה יותר מורפל מהמקרה השני, ככה אני מרגישה שאני קוראת אותו. כן? יש לי הרגשה פה שנשיא החברה הוא ממש בתחילת הדרך, הוא עוד לא החליט בעצמו בעצם אפילו על מה הוא מתלבט. זה יהיה קצת יותר קשה פה להגדיר בדיוק מה הבעיה פה, כי אני חושבת שהוא מערבב פה בין כמה תחומים. אבל איך אתם התרשמתם מזה? אוקיי, אבל חלופות קודם כל, מה התכוונת שאמרתי שכמה חלופות? איזה חלופות זיהיתם? של מאורות, כאילו שאת לא... לא, חלופות הן לא מאורות. חלופות הן במה אפשר לבחור. הנשיא של החברה צריך לבחור בפעולות מסוימות. אז או אחת החלופות זה אם להחדיר את התרופה לשוק או לא. לשווק את המוצר, או לא לשווק, זו חלופה. נכון. כן. והדבר השני זה אם לעשות את הניסוי קליני נוסף או לא. יפה. אז גם פה יש לנו, אפשר להגיד בגדול, שלוש חלופות. אולי יש עוד, אבל כן, החלופות העיקריות פה הן לשווק או לא לשווק, או לעשות ניסוי, ואז להחליט. יפה, אוקיי. יש עוד משהו להוסיף? אני חושב שתיים או ארבע. המאורות. חלופות. שתיים, לא הבנתי שתיים או ארבע. לשווק או לא, לעשות ניסוי או לא. לא, לא, לא. רגע, אם אנחנו, תראו, בואו נעשה דבר כזה. אפשר, אחר כך אנחנו נלמד לתאר את הבעיות ההחלטה ומה שנקרא עץ החלטות. אז כשנגיע לזה אני אסביר את זה יותר לעומק. אבל בגדול, כל פעם שיש לנו החלטה, יש לנו חלופות. אז אנחנו מסמנים החלטה באמצעות ריבוע, ואז עושים ענפים שיוצאים ממנו שהם מתארים את החלופות. אז פה אנחנו יכולים להגיד שיש ניסוי או לא לעשות ניסוי. לעשות ניסוי או לא לעשות ניסוי. ניסוי או לא ניסוי. עכשיו, אם אני לא עושה ניסוי, אז אני אצטרך פה להחליט עוד החלטה. אוקיי? עוד החלטה לשווק או לא לשווק. כן? אפשר לראות את זה ככה. עכשיו, אם עושים ניסוי, אז צריך לחכות ולראות מה יקרה בניסוי, ואז להחליט, יהיה פה עוד המשך. כן? אבל בגדול, אפשר לסדר ככה איך שאנחנו מבינים את החלופות, אבל אפשר לתאר בדיוק את אותן חלופות בדרך אחרת. אפשר לומר שיש לנו החלטה שהיא בחירה בין החלופה של ניסוי לבין החלופה של לשווק לבין החלופה של לא לעשות כלום.
אוקיי? זה בדיוק אותו דבר, מבחינה לוגית, נכון? והאמת היא שזה לא משנה אם אנחנו נתאר את זה בצורה כזאת או בצורה כזאת, אנחנו נגיע לאותו פתרון. אבל אוקיי? החלפה הראשונה אז... לא חייבת להיות כאילו לא נכונה. כי הניסוי לא קשור ללשווק או לא, הוא יכול לעשות ניסוי ואז לשווק או לא, והוא יכול לא לעשות בכלל ניסוי ואז ישר לשווק. כן, פה הוא לא עושה ניסוי, והוא ישר לשווק. זה אותו דבר, כמו לא לעשות ניסוי, זה אומר לא להיות בענף הזה, אלא להיות בענף הזה. זה אותו דבר. ואחרי הניסוי, כמובן, יבוא המשך, שבהתאם לניסוי, להחליט האם לשווק או לא. אוקיי, בהתאם לתוצאות הניסוי. אוקיי, אז אנחנו הבנו שיש פה ניסוי, והבנו שיש פה חלופות, ומה עוד זיהיתם? את המאורעות, שיש לו אי-ודאות לגביהם. אי-ודאות זה מתייחס למאורעות, ויש פה הרבה, נכון? כן. אוקיי. אחוז זה תופעות לוואי, אחוז שנדרפו. כן, כן. ומה היו התוצאות של הניסוי הקליני, זה גם מאורעות. וכמובן, לכל מאורע יש את ההסתברות שלו, שאין פה מספרים במקרים שתיארנו עכשיו, אין לנו פה מה לפתור, זה לא מספרים. אנחנו רק מנסים להבין את הסיטואציות, כן? יפה. אוקיי, תודה רבה. טוב, אז נעבור למקרה 3. מקרה 3 של מי? שלך לבד, נכון? אוקיי, אז בואו ננסה להבין. חברת כימיקלים גדולה סיימה בהצלחה מחקר לגבי פיתוח צבע חדש לבתים. על מקבלי ההחלטות להחליט האם לייצר בעצמם את הצבע, ואם כן, איזה גודל מפעל יש לבנות, או למכור את הפטנט ואת הידע לחברה אחרת, שמתמחה בייצור ושיווק של צבע. מקור אי הוודאות הוא אחוז השוק שיקבלו עבור מחיר נתון, אם ייצרו בעצמם, וכמה זמן ייקח עד שמתחרה יוציא מוצר דומה. הם יכולים לקבל מידע לגבי המידה הצפויה של חדירת המוצר לשוק באמצעות סקר בין מפיצי צבע. לא ברור מה מידת האמינות של המידע, מכיוון שלא בטוח שכל מפיץ ינהג בפועל כפי שהוא אומר בסקר. אוקיי, מסובך? פחות מסובך מהקודם, נכון? זה יותר ממוקד. כן, אז מה הבנת? שיש פה ניסוי לגבי פיתוח צבע. נכון. מקבל החלטות זה מקבל החלטות. חלופות זה איזה גודל מפעל לבנות, במידה והם החליטו לבנות את המפעל. אז רגע, אם את אומרת במידה, אז קודם כל, פה יש החלטה. חלופות זה לבנות מפעל או פטנט, כאילו, למכור את הפטנט. זאת אומרת, או שהם ייצרו בעצמם, ואז צריך להחליט עוד החלטה מה יהיה גודל המפעל, ואם לא מייצרים בעצמם, אז יש למכור את הידע, או לעשות ניסוי. ואז להחליט. כן? רגע. אוקיי. אם לייצר את הצבע ואז נגזרת של צבע זה גודל מפעל. נכון. ואז בדבר השני. כן, אז בואו ננסה ככה לבנות את זה בעצמנו. כן? ככה רואים את זה בהמחשה. אז יש לנו החלטה פה, וההחלטה יכול להיות לייצר בעצמם, או למכור את הידע, או... ניסוי ואז להחליט. וניסוי זה יהיה מורכב, יהיה פה, מה, בהתאם לתוצאות הניסוי, יהיו פה החלטות אחרי זה. אז נגיד שהם מחליטים למכור את הידע, אז מכרו את הידע, גמרנו. ואם הם מחליטים לייצר בעצמם, אז יש פה החלטה איזה גודל מפעל. עכשיו, אין פה נתונים לגבי זה, אבל בואו נגיד שהם מתלבטים בין מפעל גדול או בינוני או קטן, או, כן? שיותר מעניין מגדול או קטן, כן? גדול... כמובן צריך נתונים בשביל לפתח את זה, אבל אני ככה משערת שזה ייראה משהו כזה. אולי זה רק גדול וקטן, אוקיי? אז ככה אנחנו יכולים להבין את זה. כן, זה בעצם מה שהבנת. כן. כן? יש לך עוד משהו להוסיף? שיש להם מידע חלקי, כי הם לא יודעים מה מידת... מצוין, מידע חלקי, כן. זהו, יפה. כן, האסטרטגיה האופטימלית תהיה בעצם רק אחרי שפותרים את הבעיה. אחרי שפותרים את הבעיה, אז נוכל להגיד למקבל ההחלטות מה כדאי לו לעשות כל פעם שהוא מגיע לריבוע. אוקיי? אז זה הרעיון של אסטרטגיה אופטימלית. תודה רבה. מה זה הניסוי? זה הסקר? הניסוי זה הסקר, כן. שזה, כן? זה הניסוי. אז
למעשה גם אחרי הסקר אנחנו נצטרך לעשות את הדוד. כן, אז יהיה פה איזה תוצאות של הסקר קודם, ואחרי שנקבל את התוצאות של הסקר, אז יהיו פה עוד החלטות לקבל. אוקיי, אבל אני עשיתי פה, אני לא רוצה לבנות עכשיו עץ שלם, כי אנחנו עדיין לא שם. טוב, אז מקרה 4. זה ארוך קצת, אבל בסדר. מי דיבר על מקרה 4? מי קראת מקרה 4? אוקיי, בסדר. טוב, רופא אינו בטוח אם כאב הגרון של החולה נגרם על ידי סטרפטוקוקוס או וירוס. להגיד את זה עוד פעם? סטרפטוקוקוס. כן. יש סטרפטוקוקוס A, נכון? בבדיקות שלפעמים יש משטח גרון. טוב. אם הוא היה בטוח שיש חיידק, הוא היה רושם פניצילין. אך אם הוא היה בטוח שזה וירוס, הוא היה רושם מנוחה, קל גרון ואקמול. אם לא מטפלים בחיידק באמצעות פניצילין, זה יכול להביא למחלה חמורה. ידעתם את זה? כן. אך לקיחת פניצילין כאשר לא צריך, יכולה גם לעשות בעיות. כן, אז החיידקים מפתחים רגישות לפניצילין, ואחר כך אין תרופה ובלגן. טוב, הרופא יכול לבצע משטח גרון, אך הבדיקה אינה מושלמת, מכיוון שהחיידק יכול למות לפני שבודקים את התרבית במעבדה. ואז יצא תשובה חיובית, אבל בעצם כן היה חיידק. בנוסף, גם אם נמצא סטרפטוקוקוס במשטח הגרון, זה לא אומר בהכרח שזה מה שגרם לכאב הגרון. או, נניח, אוקיי. יפה, אז הוספת לנו מידע חשוב להבין את מה שכתוב פה. אוקיי, כן, אז יכול להיות שמשטח הגרון הוא בעצם לא ודאי. התשובות שלו לא ודאיות עד הסוף. אוקיי, אז יש כמה אסטרטגיות אפשריות. לא לבצע משטח גרון ולרשום טיפול שמתאים לווירוס. לא לבצע משטח גרון ולרשום פניצילין לחמישה ימים או לעשרה ימים, זה גם חלופה. לבצע משטח גרון ולרשום פניצילין רק במידה והתוצאה חיובית. לרשום פניצילין, לבצע משטח גרון ולהפסיק את הטיפול במידה והתוצאה שלילית. טוב, מה הבנתם? מי הדובר? לא יודעת מי הדובר, אבל היום יש בדיקה מיידית, בדיקה מיידית שישר רואים את לך אם יש לך סטרפטוקוקוס או לא. אז המקרה שלנו הוא מיושן. או לפני. טוב, אוקיי, בסדר. אז מה יש לכם להוסיף לנו? קודם כל, אני גם אדסטר טוקוקוס או וירוס, זה השאלה. יפה. אז פה אתה מדבר על מצבי הטבע. כן, אנחנו שכחנו קצת להתייחס אליהם במקרים הקודמים, אבל מצבי הטבע, האם זה חיידק או וירוס? כי אם היינו יודעים, אז בכלל לא היה מה להתלבט. אוקיי? יפה. תודה. כן, תמשיך. כן. חלופות? חלופות זה הסטרטגיה. הרשימה הארוכה הזאת זה החלופות, אוקיי, בסדר. זה הקומפון קבל החלטות הנסתם, זה הרופא. נכון. הניסוי זה כאילו, אם נבצע משטח גרון, הוא מקבל תמונה מלאה. אוקיי, אז משטח הגרון זה ניסוי. עכשיו, לפי הסיפור פה, משטח הגרון נותן לנו מידע חלקי. אבל הוא חלקי, אבל הוא קרוב לוודאי, היינו אומרים, אני חושבת. זה כמעט מידע מלא. זאת אומרת, אני מעריכה, אני לא יודעת את ההסתברויות, אבל אני מעריכה שבאחוז מאוד גבוה מהמקרים, משטח הגרון הוא אמין. אז זה קרוב למידע מלא, אוקיי? ומה שאת סיפרת לנו על הבדיקה החדשה, זה שיש בדיקה אחרת. כן, אז מה שאת מספרת לנו הוא שקיים ניסוי שנותן מידע מלא. אז יכול להיות שיש שיקול של הרופא כאן של עלות, אוקיי? יש לו משטח גרון שאולי הוא יותר זול ופחות אמין, ויש לו בדיקה חדשה, כן? יש פה בדיקה חדשה שהפציינט צריך לשלם, יפה, בדיקה יקרה יותר, אבל שנותנת מידע מלא. אז זה עניין של שיקול, יפה. אז קיבלנו פה בעצם סיפור יותר גדול ממה שכתוב פה. אוקיי, יש לכם עוד מה להוסיף על הסיפור הזה? אוקיי, אז נמשיך למקרה 5. היה מישהו שקרא את מס... אתם, יופי. טוב, אז בואו נראה מה יש לנו במקרה 5. שר האנרגיה צריך להחליט האם להשקיע בתוכנית לבניית תחנת כוח גרעינית. אורך התוכנית 10 שנים.
כרגע, המקורות הזולים של האורניום יכולים לספק אורניום ל8 שנים. במידה והביקוש העולמי לייצור כוח גרעיני יגדל לפי המגמה הצפויה. זאת אומרת, שמונה שנים זה במקרה הטוב, אולי פחות. כן? כן, אם לא יתגלו מקורות נוספים, מחירי האורניום יזנקו במהירות. ייחודיות התחנה היא שהיא מבטיחה ייצור כמות גבוהה יותר של דלק ממה שהיא צורכת. כך שיתאפשר לשמור על מחיר נמוך עבור חשמל, גם אם יהיה קשה להשיג אורניום. מספר חברות פרטיות הציעו טכנולוגיות שיכולות לקיים את הייחודיות הזו. אני חושבת שאמור להיות פה כאשר כל הצעה מבוססת על חומרים אחרים. מה שאינו בטוח הוא אם, האם יהיה אפשר לבנות ולהפעיל תחנה כזו בתוך 8 שנים. כך שתהיה גם בטיחותית וגם כלכלית. השר צריך להחליט האם להתחיל בדחיפות לבנות תחנה ולעצור את התוכנית במידה וימצא מקור חדש של אורניום, או להתחיל לבנות באופן הדרגתי עם תאריך סיום יותר רחוק, בהנחה שסביר שאכן יימצא מקור חדש של אורניום. הוא צריך להחליט גם האם לבסס את התחנה על אחת הטכנולוגיות המוצעות בלבד, על אחת בלבד כאילו, או לחלק את ההשקעה בין כמה הצעות מקבילות עד שיתבררו נתוני הצלחה של כל אחת מההצלחות, של ההצעות, סליחה. טוב, זה נשמע מסובך. מה הבנתם? אוקיי, מקבל ההחלטה זה השר, אני מסכימה, כן. יש פה... שנייה, אני אעצור אותך שנייה, מצבי הטבע, בואו נתחיל ממצבי הטבע. זה לא הכנתם את זה, אבל מה עם מצבי הטבע פה? אורניום, שמספיק אורניום רק ל8 שנים, כאילו במקרה הטוב. כן, מה קורה עם האורניום? כן, האם יימצא מקור חדש של אורניום בתוך 8 שנים או לא? אוקיי, או יכול להיות שיש יותר מצבים, אבל זה מה שקשור לאורניום. כן, המאורות שקשורים לאורניום הם מצבי הטבע. יפה, אז עכשיו תמשיכי. החלופות זה מה שהוא יכול להחליט, כאילו, האם להתחיל לבנות עכשיו ובמיידי, וכאילו, הוא לא יודע אם יסיים ב8 שנים את התחנה או לא יסיים, או לבנות בהדרגתית, ואם הוא בונה בהדרגתית, האם הוא בונה תחנה אחד במידה, כאילו לפי מה שנתנו לו, לפי המידה אחד, או שהוא בונה כמה תחנות בו זמנית. אוקיי, אני לא הבנתי שמדובר פה בכמה תחנות, אבל בואו ננסה לעשות את זה יותר פשוט. יש חלופה של לבנות בדחיפות. ככה להשקיע המון המון משאבים זה בטח מאוד יקר, ולבנות מהר ככל האפשר תחנה, או לעשות את זה לפי תוכנית יותר רגועה. אוקיי? עכשיו, אחרי שהוא החליט בשני המקרים, הוא צריך להחליט אחר כך גם לגבי איזה טכנולוגיות יהיו בתוך אותה תחנה. האם יהיה רק אחת, או שהאם הוא ישלב שעה כמה, ואז יבדוק אותם תוך כדי, ואז בסוף יחליט לבחור. הניסוי כן? הוא עתידי. כן, אז הניסוי הוא עתידי לגבי הטכנולוגיות, כן? יפה. זה לא ניסוי שמקבלים בהתחלה במקביל, זה לא דוחה את ההחלטה האם לבנות מהר או לבנות לאט, כן. אלא אחרי שבנינו, הניסוי יהיה בין הטכנולוגיות. ומידע... מידע, אין, כן, זה קצת קשה לדעת, כאילו... אין לו מידע בכלל, כי אין מקורות, הוא לא יודע אם יש מקורות, זה אי-ודאות שלמה, כן. הוא גם לא יודע כמה זה יעזור את כל הטכנולוגיות. נכון, אז אחרי שיגיע הזמן של הטכנולוגיות, כנראה שיגדירו מתי הם כבר יבינו שהטכנולוגיה היא מוצלחת או לא, כן. אוקיי, יפה. טוב, זהו. יפה מאוד. טוב, אז אני מקווה שהמקרים האלו עזרו לנו ככה להיכנס לראש של תורת ההחלטות. ומה שאנחנו נעשה עכשיו הוא לעבור לדוגמה, שהיא הרבה יותר מובנית, כן? יש לנו פה מספרים, יש לנו פה הסתברויות, מחירים, אוקיי? ואנחנו צריכים קודם כל, שאנחנו קוראים בעיה בתורת ההחלטות, הדבר הראשון שאנחנו נעשה יהיה לזהות את מצבי הטבע ואת החלופות, אוקיי? לזהות את מצבי הטבע ואת החלופות. אחרי זה אנחנו נראה איך בונים עץ החלטות שלם. אנחנו ראינו באופן חלקי. עץ החלטות בעצם זה דיאגרמה שמתארת את הבעיה באופן יותר סכימטי.
ואחרי שנבנה את הצע ההחלטות, אז גם נפתור אותו כדי למצוא את האסטרטגיה האופטימלית. עכשיו, אתם יודעים שבחקר ביצועים באופן כללי, אנחנו מקבלים איזושהי בעיה מילולית בדרך כלל, ואז אנחנו מתרגמים את הבעיה למודל המתמטי המתאים, ואז אחרי שיש מודל מתמטי, אנחנו פותרים. אז זה בדיוק מה שאנחנו עושים, העץ הזה, הדיאגרם הזה, המודל המתמטי. אוקיי? אז... כן, אז במבחן אתם תקבלו איזשהו סיפור, כמו דוגמה שאנחנו פותרים בכיתה או בשיעורי בית. כמובן, זו דוגמה ראשונה, זה קצת פשוט מדי בשביל מבחן. יש לנו עוד כמה דוגמאות לפתור. אז אתם תפתרו אותו, תפתרו את כל הבעיה, תמצאו את האסטרטגיה האופטימלית, ואתם תעשו כל מיני חישובים תוך כדי, ואחרי שפתרתם הכל, אז אתם תהיו, יהיו איזה 5-6 שאלות אמריקאיות שמתייחסות למה שפתרתם תוך כדי. או אולי מה יהיו מצבי הטבע, יכולה להיות אחת מהשאלות, כן? האם זה זה או זה או זה, כן? ואתם בוחרים את התשובה הנכונה. אם נגיד תהיינו איפשהו בפתרון, זהו, כל 5-6 הלכות. תראי, אם תהית איפשהו בפתרון, אז תראי שאין תשובה מתאימה לפתרון שלך, אז תביני שיש לך... לא, אבל תביני שיש לך טעות, ואז תדעי לחזור ולחפש את הטעות, אוקיי? אז ככה זה עובד בכל מקרה. בעל בית שוקל רכישת פוליסת ביטוח לתכולת דירה. הוא מעריך את שווי תכולת דירתו ב-100,000 שקלים. סטטיסטיקות הפשע בשכונת מגוריו מצביעות על הסתברות של 0.03 לגניבה מדירה בשכונה. זאת אומרת, ההסתברות שיפרצו לדירה שלו... כן, זה יותר מובהר יותר מאוחר בשנה, שאנחנו מניחים שזה פורצים לדירה לכל יותר פעם אחת בשנה. זאת אומרת, במהלך שנה יש הסתברות של 0.03 לפריצה, ו-0.97 שאין פריצה, ואנחנו מניחים שאין יותר מפריצה אחת בדירה. אבל זה כתוב יותר מאוחר בשאלה, אבל אתה צודק שצריך להבהיר את הנקודה הזאת. במקרה של גניבה, במקרה של פריצה, אחוז ההפסד נעמד להיות 10% או 20% או 40% מרכושו, בהסתברות של 0.5, 0.35 ו-0.15 בהתאמה. עכשיו פה אנחנו קצת לוקחים את המציאות ומנסה להכניס אותו למודל מתמטי. זאת אומרת, אנחנו מעגלים פה, זאת אומרת, כשפורצים לדירה, אני לא חושבת שאפשר להגיד בוודאות שהנזק הוא 10% או 20% או 40% בלבד. יש בטח כל מיני מצבי ביניים ומצבים גם יותר גרועים. כן? אבל לצורך התרגול של הכלי הזה שאנחנו לומדים, אנחנו מניחים שזה התפלגות הנזקים בפריצה לדירה. אז הרעיון פה הוא שהוא מבטח בעצם 100,000 שקל, כן? והוא רוצה לבדוק איזה... אנחנו נראה שיש לנו פה כמה הצעות לפוליסות ביטוח. אנחנו נבדוק, ננסה לחשב מהו האופטימלי מביניהם. אז שנייה אחת, בואו נגמור לקרוא את השאלה, ואז אנחנו נברר לעצמנו מהם מצבי הטבע. חברת ביטוח א' מוכרת פוליסה שמכסה את כל הנזק במחיר 750 שקלים לשנה. חברת ביטוח ב' מוכרת פוליסה שמכסה את כל הנזק עם השתתפות עצמית של 250 שקלים במקרה של תביעה. פוליסה זו נמכרת במחיר 500 שקל לשנה. חברת ביטוח ג' מוכרת פוליסה שמכסה 75% מהנזק במחיר 350 שקלים לשנה. זאת אומרת שבית עדיף מג'? אני לא יודעת. אני חושבת שדי ברור לנו שבית עדיף מ-א', נכון? אבל כן, זה די ברור. אבל לגבי ג' אני לא יודעת, אנחנו נצטרך לחשב. כן, כן, אבל יש פה סכומים, יש פה מספרים שצריך להשוות אותם, ואנחנו נבדוק ונראה. בית מקבלים את כל הנזק, בג' יפסידו רבע מהנזק, אוקיי? אבל אנחנו נצטרך לעשות חישובים, לבדוק. אבל פה כתוב בבית? כן. שזה 500 ועוד 250? 250 במקרה של תביעה. זאת אומרת, שרק אם יקרה משהו, אז יש תביעה. נכון. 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 אבל אם אין פריצה, אם לא פורצים לדירה שלך, שילמת רק 500. באלף את בכל מקרה משלמת 750. לכן אנחנו הבנו שבית
כנראה יותר עדיף מא', אבל לגבי ג', אנחנו עוד לא בטוחים, אוקיי? אז יש פה מה להתלבט. מצבי הטבע. מה עם מצבי הטבע? אם תהיה גניבה או לא. הגניבה. האם יפרצו לדירה או לא. אוקיי? שני מצבי טבע, האם תהיה פריצה או לא תהיה פריצה. החלופות. אנחנו נבנה עץ, כן, בוודאי. החלופות. כמה חלופות יש לנו? או לא לעשות ביטוח. יפה, יש לנו 4 חלופות, כן? יש אפשרות לבחור בין 3 פוליסות, פוליסה א', פוליסה ב' או פוליסה ג', או לא לבטח בכלל. זה גם חלופה. יפה. טוב, אז יש לנו מצבי טבע, יש לנו חלופות. עכשיו אנחנו נלמד איך לבנות עץ החלטות. עכשיו, מה שאני מציעה הוא שאנחנו נבנה את זה ביחד על הלוח, ואתם תכתבו במחברת איך אנחנו בונים את העץ. אחרי זה תעתיקו את העץ, שתראו את הגודל שלו, שתדעו איך לעשות את זה. עץ החלטות בונים משמאל לימין. הבנתם את זה קודם, אבל בואו נכתוב את זה. לא, לא, אנחנו בונים אותו משמאל לימין. ככה מקובל לבנות עץ החלטות בתורת ההחלטות. אנחנו נעשה כמו כולם, כמו כל הספרים, ככה עושים עץ החלטות, משמאל לימין. המקום שמתחילים לבנות את העץ נקרא שורש העץ. אוקיי? שורש העץ, זה מתחיל משורש העץ. וב-99% מהמקרים אנחנו מתחילים מהחלטה. אוקיי? ב-99% מהעצים אנחנו מתחילים מהחלטה. ההחלטה מיוצגת באמצעות ריבוע. שנקרא צומת החלטה. ומסתעפים ממנו ענפים. מילה יפה, נכון? מסתעפים ממנו ענפים המייצגים את החלופות. אז אני כותבת מעל כל ענף תיאור קצר של החלופה. אוקיי? יש לנו 4 חלופות שהזכרנו קודם. אתם תעתיקו את זה אחר כך. אוקיי? מתחת לכל ענף. המשך, כן, כן, כן. מתחת לכל ענף. נרשום מחיר המיוחס לחלופה, אם יש. אז אני כותבת פה 750, כי זה העלות של ביטוח א', ביטוח ב' זה 500, ביטוח ג' 350, ולא לבטח זה 0. 0 לא חייבים לרשום, אפשר לרשום אותו או להשאיר ריק. עכשיו, אני רוצה רק להגיד מילה אחת לגבי המספרים האלו. בבעיה שלנו, מה בעצם המטרה של מי שמתלבט פה, מקבל ההחלטות? הוא רוצה מינימום, נכון? הוא רוצה מינימום עלות, מינימום נזק, מינימום הוצאות, מינימום נזק, זאת אומרת שהוא יפסיד כמה שפחות כסף. עכשיו, צריך להבין שמכיוון שאנחנו עוסקים בהחלטות תחת אי ודאות, אנחנו לא יכולים להבטיח לו את המינימום, אנחנו, בגלל שיש פה הסתברויות, אנחנו יכולים להבטיח לו תוחלת מינימלית. זאת אומרת שאם הוא היה בוחר שנה אחרי שנה לפי האסטרטגיה האופטימלית, אז בתוחלת, כן, הוא אמור להיות במצב המינימלי, במצב האופטימלי. עכשיו, יש בעיות אחרות שאתם תראו בשיעורי בית, למשל, שאנחנו רוצים תוחלת מקסימלית, אוקיי? עכשיו, כשיש תוחלת מקסימלית, בדרך כלל אנחנו מדברים על רווח, ויש הכנסות ויש הוצאות. אז אם יש הכנסות והוצאות, אני אכתוב את המחירים של ההכנסות בפלוס ואת ההוצאות במינוס, אוקיי? בבעיה שלנו, מכיוון שזה בעיית מינימום ויש לנו רק הוצאות, אין סיבה לכתוב אותם במינוס, אוקיי? אנחנו נכתוב אותם בפלוס, וזה בסדר, כי יש רק הוצאות. אז זה רק הערת אגב, כן. עובדה שיש לי השתתפות עצמית בבית, אנחנו לא נביא אותה לידי ביטוי אינה? השתתפות עצמית הוא משלם. כן, אני אומר. כן, אבל עדיין לא בשלב הזה, הוא עוד לא שילם את זה. לא, הוא עוד לא שילם את זה. כן, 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 תראו, אנחנו בונים את העץ לפי סדר שהדברים מתרחשים. אוקיי? זה הרעיון. אנחנו בונים את זה שלב אחרי שלב וחושבים מה יהיה השלב הבא, מה יקרה אחרי זה.
אז בואו נחשוב קודם כל על לא לבטח, כן? אם הוא לא מבטח את תכולת הדירה, אז מה הדבר הבא שיכול לקרות? או יפרצו לו או לא יפרצו לו, נכון, במהלך השנה. אז עכשיו, כשאנחנו מדברים על משהו שהוא מאורה, אז יש הסתברויות, זה לא החלטה, זה שונה. אז אנחנו מתארים מאורעות, מתארים אי-ודאות באמצעות עיגול. אז בואו נכתוב את זה. מתארים מצב של אי-ודאות באמצעות עיגול. מתארים מצב של אי-ודאות באמצעות עיגול, זה נקרא צומת מאורה. ומסתעפים ממנו ענפים. המייצגים מאורעות. כמו שאמרתם, תהיה פריצה או שלא תהיה פריצה. עכשיו, למאורעות האלה תמיד יש הסתברות. אנחנו מוסיפים את ההסתברות מעל הענפים. מחירים מתחת, הסתברויות מעל. אז אני כותבת מעל הענף 0.03. ו-0.97, אז מוסיפים את ההסתברויות מעל הענפים. אוקיי. שנייה, אנחנו נמלא את כל העץ. אני רק בחרתי להתחיל פה, ואחר כך נשלים את היתר. עכשיו, אם אין פריצה, אז נגיע לשנה הבאה, לא יקרה כלום, נכון? אז אני רוצה לסמן שאם אין פריצה, אז החלק הזה של העץ נגמר. אז אני מסמנת ככה, סימון כזה, אתם יכולים לעשות במחברת משהו כזה, סימון כזה מסמן ענף סופי. סימון כזה מסמן ענף סופי. כלומר, צריך לכתוב מה זה ענף סופי או שזה ברור? ברור, אוקיי. כלומר, ענף שלא מסתעף ממנו שום המשך. זה להגיד אותו דבר במילים אחרות. יותר פשוט לאסוף תהליך, בסדר. כן? עכשיו, אתם תראו בפתרונות שלנו לתרגילים, שאנחנו הוצאנו את העצים האלו באמצעות איזו תוכנה שמדפיסה אותם, ואז התוכנה עושה משולש עבור ענף סופי. אוקיי? אנחנו באופן ידני בדרך כלל עושים רק את הקו, רק שתבינו שזה אותו דבר. טוב, אז אוקיי, אז אם אין פריצה גמרנו, אם יש פריצה לדירה. תלוי, יש 10, 20 ו-40 אחוז. תלוי, אמרת תלוי. תלוי זה מה? אי ודאות, עיגול. אוקיי, אז יש עיגול. עיגול, ופה יש כמה ענפים? שלושה. נכון. שלושה ענפים. זאת אומרת, 10 אחוז נזק, או 20 אחוז נזק, או 40 אחוז נזק, וההסתברויות נתונות, חצי, 0.35. 0.15. עכשיו, פה אני צריכה לכתוב מתחת לענף כמה בשקלים הנזק. כל פעם שיש לי מחיר, אני כותבת אותו מתחת לענף. 10% נזק מתוך 100,000 שקל זה 10,000. אז הוא מפסיד 10,000 שקל. וזה ענף סופי. כן, לא קורה אחרי זה כלום, זהו. אין לו ביטוח, הוא איבד הכל. אם יש פה 20% נזק זה 20,000 שקל, 40% נזק זה 40,000 שקל. הסתברות מעל. כן, האחוזים פה זה כאילו מילולי. זה 10% נזק. במקום לכתוב את זה במילים, כתבתי מספר. אבל זה בעצם השם של המאורה. השם של הענף. השם של הענף, כן. הענף זה המאורה. טוב, בואו נעלה עכשיו לביטוח א'. ביטוח א' נותן כיסוי מלא. אז בואו נחשוב מה אנחנו צריכים לתאר פה בעץ הזה. עכשיו, אתם צריכים להבין שהעץ הזה מתאר עניינים של כסף בלבד, לא טראומה של פריצה ודברים כאלה. כי בכל מקרה נקבל החזר. יפה מאוד. מבחינה כספית לא אכפת לנו אם יש פריצה או לא. אין לנו, לא יקרה שום דבר, אפילו אם הם יגנבו הכל, יחזירו לנו הכל, אוקיי? אז בעצם אין לנו מה להוסיף לענף הזה. יש לך הפסד של 750.
אם יש פריצה, עדיין שילמתי 750. יחזירו לי את הנזק, לא יחזירו לי את ה-750. אוקיי? אז גם אם יש פריצה, וגם אם אין פריצה, שילמתי 750, וזהו. אז אין לי מה להוסיף. אבל יש כאילו סוגי רווח שונים, כי אם זה 10%, 20%, 40%. רווח למי? לחברת הביטוח, לא לבעל הבית. לא. לא, את שילמת 750. עכשיו, אם לא פורצים לדירה שלך, שילמת 750, זה ברור. אם פורצים לדירה שלך וגונבים 10,000 שקל, 10%, מחזירים לך הכל, אבל עדיין שילמת 750 שקל. אוקיי? אבל הנזק כולו מוחזר, אז אין נזק. אז זה לא משנה מה קורה, אנחנו נשארים עם אותו מצב של 750 שקל, אז אפשר פשוט להגיד שיש פה ענף סופי. כן? אין טעם להמשיך לפתח את זה, כי אנחנו נגיע לאותה תוצאה. בכל מקרה, לא משנה מה יקרה, התוצאה הסופית תהיה ששילמנו 750 שקל. אז אפשר לוותר על זה. עכשיו, מה קורה אם אנחנו עושים ביטוח ב'? אם יש פריצה, אבל יש תוספת. או שנשלם 250 אם יש פריצה, או לא. אוקיי, אז בואו נתחיל מזה. אז בואו נתחיל. יש פריצה זה עיגול, יש פריצה או אין פריצה. אוקיי, אז יש פה פריצה. או לא פריצה, 0.03, 0.97. עכשיו, אם אין פריצה, לא קרה כלום, נכון? ענף סופי ואפס. אם יש פריצה, שילמתי 250 שקלים, ואז זהו. ואז אנחנו מכוסים, יש פריצה, אבל זה לא משנה איזה סדר גודל, כי יחזירו לנו הכל. אז זה גם ענף סופי. אוקיי? יפה. 0.03 זה ההסתברות שיפרצו לדירה. אבל אז הסקרת אחד פחות, נכון. עכשיו, ביטוח ג' לא השארתי לעצמי מספיק מקום, אבל אנחנו נסתדר. מה קורה אם קונים ביטוח ג'? כי אם קונים ביטוח ג', אומרים לנו שהם מכסים 75% מהנזק. אז זה צריך... קודם כל, אם יש פריצה... אם אין פריצה, אז שילמתי רק 350. אז אנחנו צריכים לבדוק האם יש פריצה או לא. אוקיי, אז נעשה את זה ככה. אוקיי, פריצה 0.03. לא פריצה 0.97. לא פריצה, לא קרה כלום. זה ענף סופי. אבל אם יש פריצה. אם יש עוד פריצה, זה משנה כמה הן גונבים, כי אנחנו מפסידים רבע מזה. אוקיי? שלושת רבעי מחזירים לנו, רבע על חשבוננו. אוקיי? זה הכיסוי. זה הפוליסה. אז אנחנו צריכים כמה ענפים? שלושה ענפים. הנה, הסתדרתי עם המקום, ראיתם? אז יש פה נזק 10%, או נזק 20%, או נזק 40%, עם אותם הסתברויות, חצי, 35% ו-15%. עכשיו, מה הנזק? רגע, אם הם גונבים ממני 10%, זאת אומרת... 25%. יפה. אם הם גנבו ממני 10,000 שקל, אני מפסידה רבע, אני מפסידה 2,500. אני כותבת פה רק, אני בתור בעלת הבית, מה הנזק שלי? כן, חברת הביטוח הרי מחזירה לי את היתר. אז ההפסד שלי פה זה 2,500, וזהו, נגמר הסיפור, ענף סופי. אוקיי? אנחנו נסביר את זה עכשיו, את הבא. אוקיי? נניח שפורצים לדירה שלי, כן, הרכוש שלי שווה 100,000. הנזק הוא 20%, זאת אומרת שהם גונבים רכוש ששווה 20,000 שקל. מחזירים לי 75, זאת אומרת שאני מפסידה רבע. רבע מ-20,000 שקל זה 5,000. כן, והאחרון זה 10,000 שקל, זה הנזק. אוקיי, זה העץ. אוקיי, ככה בונים עץ החלטות. אז הרעיון הוא לבנות את זה לפי סדר הזמן שדברים קורים, שלב אחרי שלב, כל פעם שיש בחירה בין חלופות זה ריבוע, כל פעם שזה תלוי במה יקרה, זה עיגול. הענפים שמייצגים חלופות, יש להם אולי מחירים, לא לכולם יש מחירים, והענפים שמייצגים מאורעות,
בטוח שיש להם הסתברויות. ואולי יש להם גם מחירים. אוקיי? לחלופות אין הסתברויות, למאורעות יש. כן. שם שיהיה לנו כוונה להמשך. עכשיו אחרי שאנחנו בונים עץ, נגיד במבחן על מה, אפשר לשאול כמה הסתברויות יש, כמה עקבים יש. לא, אז השאלות יהיו על הפתרון של העץ. מה הפתרון האופטימלי? אז תכף אתם תראו. אני... כן, אנחנו נפתור את זה, ואז אני אוכל להגיד לכם איזה מין שאלות אני יכולה לשאול. אוקיי, אז זה השלב של בניית העץ. אנחנו תיארנו בעצם את הבעיה בצורה יותר מתמטית, כן. מה נתן לי הנתון של הסתברות של 50%, 35%, 15%? הנה, כתבנו אותם פה. כן, אבל עדיין לא השתמשנו. רגע, עוד לא השתמשנו בשום דבר. אנחנו רק תיארנו איפה כל נתון בא לידי ביטוי, כן. צריך להיות עוד הסתעפויות שזה חוזר לעצמו, כי אם את קוראת אופציה של ביטוח מסוים, אז... כן, אתה צודק, אבל אנחנו בתחילת הדרך, והאמת שלא קראנו את סעיף א', כתוב פה בהנחה שתהיה לכל יותר גניבה אחת מדירתו במהלך השנה. במציאות, אני מסכימה איתך, המציאות הרבה יותר מורכבת ממה שאנחנו תיארנו בדוגמה הפשוטה הזאת. אבל אנחנו בתחילת הדרך, שיש כלי, אז אפשר לקחת את הכלי וליישם אותו גם, אני מקווה, במקרים יותר מורכבים, ברגע שאנחנו מבינים איך זה עובד. אז כמובן כמו שבמעבדה, כן? זה סטרילי, אבל שיוצאים לעולם זה לא ככה. אז ככה זה גם שלומדים. טוב, עכשיו רק טיפ טכני קטן. שאני מתחילה לפתור עץ, אני מחליפה צבע, כי יש פה כל כך הרבה מספרים שלא רואים אותם. אז אני ממליצה לכם לעשות, לאמץ את הטיפ הזה. אוקיי, אז איך אנחנו פותרים עץ החלטות? זה השלב הבא, פתרון העץ. אוקיי? כן, פתרון העץ. סליחה, את צודקת לחלוטין. אתם צריכים עכשיו להעתיק את העץ. לא העתקתם עדיין, כן? אז יאללה, אז תעתיקו אותו. טוב, אפשר לעשות הפסקה ב... כן, אמרנו שאם הם גונבים 10%, חברת הביטוח תחזיר 3/4 מזה, 75%. אז הפסדתי רבע, רבע מ-10,000 זה 2,500. טוב, אז אנחנו ממשיכים. אוקיי, אז פתרון העץ. אוקיי, אז אם בנינו את העץ משמאל לימין, אנחנו פותרים את העץ מימין לשמאל. עכשיו רק, כן, פותרים את העץ מימין לשמאל. עכשיו, אתם לא צריכים לכתוב את זה במחברת, אבל הרעיון הוא כזה. כשאנחנו בונים את העץ, אנחנו נמצאים כאן, עוד לא עשינו שום דבר. אנחנו חושבים מה יכול לקרות, אוקיי? ובעצם מתארים את כל מה שיכול לקרות עד איפה שזה כבר לא מעניין אותנו. עכשיו, כשאנחנו פותרים את העץ, אנחנו מתחילים מהסוף. ואנחנו שואלים את עצמנו בכל אחד מהענפים הסופיים, אנחנו נעשה את זה עם מספרים, מה יקרה אם אני אגיע לאותו מקום? איך אני אגיע לאותו מקום? ואנחנו מתחילים לחזור אחורנית בזמן, וכל פעם שיש לנו מה להחליט, אנחנו נסתכל לאן אפשר להגיע כתוצאה ישירה מהחלופה הזאת. ואז אנחנו מראש ניקח בחשבון, עד שנגיע לשורש העץ, אנחנו מראש ניקח בחשבון את כל מה שהיה יכול לקרות בדרך. אוקיי? אז זה הרעיון. אוקיי, אז איך אנחנו עושים את זה? אמרנו שפותרים את העץ מימין לשמאל, איך עושים את זה? שלב ראשון. שלב ראשון, נרשום ליד כל ענף סופי, נרשום ליד כל ענף סופי את סכום כל המחירים, את סכום כל המחירים שמצטברים משורש העץ לאותו ענף סופי. אז בוא ניקח את זה בתור דוגמה. כן, יש לי פה ענף סופי, אנחנו נעשה את זה לכולם. כן? פה יש ענף סופי. מה אני אכתוב בסוף? 0.5 כפול 0.03. לא, מחירים רק. 10,000. אין פה מחיר, אין פה מחיר, אין פה מחיר. 10,000. אבל מה אני אכתוב פה? 2,850. כי כדי להגיע לפה, אני צריכה להוציא בטוח 350, ואז אני אפסיד על 2,500, אז סך ההוצאה שלי, סך העלות שלי זה 2,850, אם הגעתי לפה.
עוד לא אמרתי בהסתברות, אמרתי אם הגעתי לפה. אז עכשיו אנחנו נעבור על כל הענפים הסופיים, ופשוט נכתוב את הסכום הזה. אז למעלה יש לנו בסך הכל את ה-750. עוד פעם 750, ועל פה יש רק 500. פה יש לנו 5,350, זה כבר עשינו. 10,350, וכאן יש פה 350. אוקיי, למטה אין לנו מה להוסיף, זה המספרים עצמם. 20,000, 40,000 ו-0. אוקיי, אז ליד כל ענף סופי, יש לנו בעצם את סך ההוצאה או סך העלות שתהיה לנו, אם נגיע לאותו ענף סופי. עכשיו אנחנו נחזור אחורנית בזמן וניקח בחשבון גם כן את ההסתברות שנגיע לאותו מקום. אוקיי? אז אנחנו בוחרים ענף סופי, זה לא משנה איזה, בסוף אנחנו נעבור על כולם. אז זה בדיוק בגובה שלי, אני אוהבת להתחיל מפה. אז אני בוחרת בענף הסופי הזה, אוקיי? לא חשוב באיזה אנחנו מתחילים. ואנחנו הולכים אחורנית על הענף הזה עד שפוגשים צומת. שלב 2, כן. כן. שלב 2, לבחור ענף סופי כלשהו. לבחור ענף סופי כלשהו ולחזור אחורנית עד שמגיעים לצומת. עכשיו, כעיקרון, בסתם בעיה כלשהי, לחזור אחורנית עד שמגיעים לצומת. עכשיו, עוד לא אמרתי מה עושים בצומת. צומת זה עיגול, כן. עכשיו, יש לנו שני סוגים של צמתים. יש לנו עיגולים ויש לנו ריבועים. עכשיו, בבעיה הזאת, הריבוע הוא רק בשורש העץ. בבעיות אחרות יכול להיות גם ריבועים יותר מאוחר, אם יש עוד החלטות. כן? אז אני צריכה להסביר עכשיו מה עושים אם מגיעים לעיגול ומה עושים אם מגיעים לריבוע. אז אנחנו נסביר את זה, אוקיי? אז קודם אנחנו נכתוב, אם הגענו לצומת מאורה, שזה עיגול, כן? מה צריך לעשות, כן? אם הגענו לצומת מאורה, כן? נחשב את תוחלת סך העלות. אוקיי? כלומר, אם אני נמצאת בצומת הזאת פה, יכול להיות, בהסתברות של חצי, אני אפסיד 10,000. בהסתברות של 0.35 אני אפסיד 20,000. בהסתברות של 0.15 אני אפסיד 40,000. אבל מה תוחלת ההפסד שלי? תוחלת ההפסד שלי, אז זה כפול זה, ועוד זה כפול זה, ועוד זה כפול זה. אז פשוט שולפים מחשבון ומחשבים. מה מחשבים? 0.5 כפול 10,000, ועוד 0.35 כפול 20,000, ועוד 0.15 כפול 40,000. עכשיו, אם אני זוכרת נכון, מה שרציתי להגיד, יוצא 18,000. תודה רבה שבדקת. התוחלת היא 18,000. אוקיי? עכשיו, לא להתבלבל, אנחנו לא לוקחים את ההסתברות כפול מה שכתוב מתחת לענף, במקרה הזה זה אותו מספר. אנחנו לוקחים את ההסתברות כפול סך העלויות שחישבנו בשלב הראשון. אוקיי? פה זה יהיה משנה, שנגיע לפה, אתם תראו, אנחנו לוקחים את ה-2,850 ולא את ה-2,500. אוקיי? טוב, אז את התוצאה רושמים ליד העיגול. את התוצאה רושמים ליד העיגול. ואז ממשיכים, שלב 3, ממשיכים לחזור אחורה עד הצומת הבא. צריך לכתוב את המלל למטה ואת המספרים להוסיף על העץ, נראה לי. שלב 3, להמשיך באותה שיטה. עכשיו, עוד לא אמרנו מה עושים שמגיעים לריבוע, שנגיע לריבוע אנחנו נוסיף את זה, אז בינתיים בואו נעשה, אוקיי? אז עכשיו אנחנו מגיעים עוד פעם לעיגול. בעיגול אנחנו יודעים מה לעשות. מחשבים תוחלת. אז 0.03 כפול 18,000 ועוד 0, אוקיי? אז זה יוצא 540. אוקיי, אז אם אנחנו לא מבטחים, אני חישבתי תוחלת, 0.03 כפול 18,000 ועוד 0.97 כפול 0, אבל זה 0, אוקיי? אז מה שזה אומר הוא שאם בעל הבית הזה תמיד, שנה אחרי שנה, תמיד לא מבטח את הדירה שלו, אז לאורך אינסוף שנים, כן? תיאורטית, כן? תוחלת זה אחרי אינסוף פעמים, אמור להיות לו הפסד ממוצע של 540 שקלים לשנה. אוקיי? שזה פחות מביטוח א',
אוקיי? עוד פעם? אמרנו שאם בעל הבית תמיד לא מבטח את הדירה שלו, אז לאורך השנים ההפסד הממוצע שלו הוא 540 שקל לשנה. אבל אנחנו, אם הוא לא מבטח, אנחנו כבר רואים שזה יותר זול מאשר ביטוח א'. עכשיו, מה שלא לקחנו בחשבון פה, זה שהוא יכול להתמוטט כלכלית. כי פה זה 750 שקל על בטוח, כן? פה זה תוחלת, אבל אותה שנה שפורצים לו, כן, יש פה 97%, מתוך 100 שנים, 97 שנים לא פורצים לו. אבל שלוש שנים פורצים לו. הוא מפסיד בבת אחת הרבה כסף. אוקיי? באותה שנה שפורצים לו, הוא מפסיד המון. אוקיי? עכשיו, פה אולי זה לא שייך, אבל אם אנחנו מדברים על חברה שצריכה לבחור בין חלופות, ויש להם איזו הוצאה קבועה שהם יכולים לשלם על שקט נפשי, ולעומת זאת סיכוי או סיכון, אנחנו פותרים לפי התוחלת, ואיפה שהתוחלת יותר נמוכה, אנחנו נעדיף, זה יהיה אופטימלי. אבל יכול להיות שצריך לשכלל את השיטה ולקחת בחשבון גם כן את הסיכון הזה של הפסד גדול בבת אחת יכול למוטט אותו. אוקיי? וזה לא לקחנו בחשבון. יש פתרונות לזה, אבל לא בשלב הזה. טוב, אוקיי. אז לא לבטח, אנחנו סיכמנו. עכשיו, אנחנו לפי השיטה שלנו צריכים להמשיך אחורנית. אוקיי? עכשיו, אנחנו ממשיכים באותה שיטה, ואז אנחנו מגיעים לריבוע. אז מה עושים שמגיעים לריבוע? אז לא כתבנו. אוקיי? לא כתבנו. כן. במידה, במידה והגענו, במידה והגענו לצומת החלטה, במידה והגענו לצומת החלטה, עלינו, מה זה החלטה? מה אמרנו קודם? כן, אבל מה ההגדרה של החלטה התכוונתי? מה אני יודעת שהחלטה זה ריבוע? בחירה בין חלופות, זה בדיוק מה שאנחנו עושים. אז במידה והגענו לצומת החלטה, עלינו לבחור בחלופה האופטימלית. כלומר, להסתכל על התוחלות שחישבנו, ולראות מה יותר נמוך. מה הבעיה? שאנחנו עוד לא חישבנו הכל. אז פה יש 750 ופה יש 540, בסדר. אבל מה עם אלה? אז מה עושים עכשיו? חוזרים לסוף וממשיכים באותה שיטה עד שנגיע שוב פעם להתחלה. וזה כל השיטה מאוד מאוד פשוט, נכון? יפה. אז בואו נתחיל מפה עכשיו. כמו משחק, יפה. משחק, מבחן שלוש שעות. המבחן זה גם משחק. כן, אוקיי. אז... כן, אוקיי. אז הגענו ל... הלכתי אחורה, הגעתי לפה. חישוב. 0.03 כפול 750. ועוד 0.97 כפול 500, יוצא 507.5. נכון. נכון. 507.5. אוקיי, בינתיים, ביטוח ב' הוא הכי טוב, אבל עוד לא. מה קורה עם ביטוח ג'? אנחנו עוד לא יודעים. אז ביטוח ב' בינתיים יותר טוב מביטוח א' וגם יותר טוב מלא לבטח. טוב, עכשיו אנחנו כאן, חוזרים אחורה, מגיעים לעיגול הזה. 0.5 כפול 2,850 ועוד 0.35 כפול 5,350 ועוד 0.15 כפול 10,350. אתם בקצב? לא, לא, לא. רגע, אנחנו בעד 4,850. 4,850 רשמתי ליד העיגול. אוקיי, עוד עיגול. 0.03 כפול 4,850 ועוד 0.97 כפול 350 יוצא 485. אוקיי, עכשיו הגעתי חזרה לריבוע. בריבוע אני בוחרת. אני בוחרת 485. אז אני רושמת ליד הריבוע את התוחלת של החלופה שבחרתי. זה הכי זול. אז למה אתה לוקחת את החישוב של 350? רגע, מה עשינו עם ה-350? הכפלנו אותו. 350, לקחנו אותו בחשבון לאורך כל הדרך. בהתחלה הוספנו אותו. אז כבר לקחנו אותו בחשבון. אז עוד פעם, אז ליד הריבוע רושמים
את התוחלת של החלופה שנבחרה, החלופה שבחרנו. ליד הריבוע רושמים את התוחלת של החלופה שבחרנו, ובתוך הריבוע את מספר החלופה שבחרנו. עכשיו הכוונה היא כזאת, את מספר החלופה שבחרנו. חלופה מספר 3. הכוונה היא כזאת, שבכל פעם שאני מגיעה לריבוע, יוצאים ממנו כמה ענפים. אני בראש שלי ממספרת אותם מלמעלה עד למטה. 1, 2, 3, 4. ואז כשאני פותרת, אני יכולה לרשום במה בחרתי, למה זה חשוב. פה בשאלה הזאת זה לא חשוב, כי יש רק ריבוע אחד. אבל בעץ יותר גדול יכולים להיות כמה ריבועים, ואז אנחנו רוצים אחר כך להסתכל על העץ ולבדוק מה יצא לנו. אז אנחנו רוצים בכל ריבוע, מאוד ככה מהר, לדעת מה קרה שהגענו לשם, מה בחרנו. אז אנחנו פשוט רושמים. אז כל ריבוע יש לו את הענפים שלו, 1, 2, 3, כמה שיש לו. אוקיי? זה מאוד פשוט אחר כך להסתכל על זה, ואנחנו יכולים לראות מה בעצם האסטרטגיה האופטימלית. כן? עכשיו, את המילה הזאת, אסטרטגיה אופטימלית, האסטרטגיה האופטימלית רשומה בריבועים. נכון. אוקיי? האסטרטגיה האופטימלית רשומה בריבועים. אז מה האסטרטגיה האופטימלית? מאוד פשוט. השלישי, ביטוח ג' אוקיי? ביטוח ג' זה אסטרטגיה אופטימלית. מי יצא לשלם יותר ביטוח ב'? כן, אוקיי. אז זה סעיף א'. לא, לא בג' לא, לא בג' זה לא סכומים כל כך גדולים. אם לא מבטחים בכלל... מפסידים, נכון. נכון, כן. זאת אומרת, יש פה, מי ש... תראו, יש פה עניין, אנחנו נכנסנו פה לעניין שהוא לא כל כך שייך אלינו, אבל הוא איכשהו קשור. זה עניין בעצם של לקיחת סיכונים. יש, אתם יודעים שבכלכלה מדברים על אנשים שהם שונאי סיכון, לעומת אנשים שהם אוהבי סיכון. ואיך מודדים את זה? צריך למדוד את זה, נכון? אז יש מה שנקרא פונקציית תועלת. שפונקציית תועלת זה פונקציה אישית, שבאמצעות כל מיני שאלונים אפשר להגדיר בעצם את הפונקציה הזאת, ואז הפונקציה הזאת נותנת בעצם דירוג למידת הסיכון שאני מוכנה לקחת עבור סכום של כסף, כן? האם, לסוג של הימור, כן? אז אם אנחנו רוצים לקחת בחשבון העדפות אישיות של אנשים בנוגע לסיכון בתורת ההחלטות, אז בעצם במקום לעבוד עם הסכומים עצמם, אנחנו צריכים לעבוד עם התועלת האישית של הסכום הזה. זאת אומרת, להציב את המספר הזה בתוך פונקציית התוחלת של מקבל ההחלטות, ואז נפתור, בשיטה שלנו של תורת ההחלטות, אנחנו נפתור עם התועלות האלה. ואז אנחנו נקבל תוצאה שמשקללת בתוכו גם כן את העדפות הסיכון. אוקיי? אז אנחנו לא נעשה את זה בפועל, אבל שתדעו שזה בין שכלול של השיטה. אוקיי, אז זה סעיף א'. יש לנו פה עוד איזה סעיף קטן ונחמד, שמלמד אותנו מהו מידע מלא. אוקיי, אנחנו דיברנו קצת בהתחלה על מושגים, ואמרנו שלפעמים אפשר לעשות ניסוי, וניסוי ברוב המקרים נותן לנו מידע חלקי, אבל אם הוא נותן לנו מידע מלא, זה בטח שווה עוד יותר, נכון? מידע מלא, זאת אומרת, מידע מלא הוא מידע שמבטל את אי הוודאות. אתם יכולים לכתוב את זה. אוקיי? מידע מלא, סעיף ב' עוסק במידע מלא. עצרתי, בסדר? כן. סעיף ב' עוסק במידע מלא. מידע מלא מבטל את אי הוודאות. אתם זוכרים את משטח הגרון ואת הבדיקה הוודאית? אם עושים את הבדיקה החדשה שהוודאית, אז יודעים בוודאות אם יש חיידק או אם יש וירוס, ואז אפשר להתאים את הטיפול, ואין בכלל התלבטות, אין שאלה של החלטות תחת אי-וודאות, אנחנו יודעים, אוקיי? אז מידע מלא מבטל את אי-וודאות, אוקיי? עכשיו, השאלה תמיד שאנחנו צריכים לשאול הוא, מהו, זה תכתבו, כן? מהו המחיר המקסימלי? מהו המחיר המקסימלי? שכדאי למקבל ההחלטות לשלם עבור מידע מלא. את ההפרש,
יפה, אבל הפרש בין מה למה? אין פה מידע, אין פה מידע בכלל. לא, לא, אין פה מידע. אין פה מידע עדיין, אבל אני נראה לי שאתה בכיוון. איך מקבל, בלי לקרוא את סעיף ב' עדיין, איך מקבל ההחלטות שלנו יכול לקבל מידע מלא? מה הוא רוצה לדעת בעצם? אם יפרצו לדירה שלו או לא. אז עכשיו נקרא את סעיף ב' ותבינו למה כתבנו את זה ככה. זה קצת מצחיק. נניח שבעל הבית קשור באופן כלשהו לעולם הפשע, ויש באפשרותו לשלם לאחד מחברי כנופיית הגנבים סכום, שתמורתו הוא יקבל מידע מלא לגבי האפשרות שיפרצו לדירה שלו במהלך השנה. אוקיי? אז הם יודיעו לו מראש אם הם מתכוונים לפרוץ, אם הוא ברשימה שלהם או לא. כן? זה בעצם הרעיון, אבל זה כדי שנוכל להסביר מה זה מידע מלא. אוקיי? אז הוא יכול לשלם כסף ולקבל מידע מלא. ואז הוא בעצם יודע באיזה ביטוח, או האם לבחור בביטוח או לא, נכון? יפה. אז מהו מחיר הגבוה ביותר שיסכים לשלם עבור מידע זה? עכשיו, התוצאה שאנחנו הולכים, לא, אתם עוד לא יודעים את התשובה, התוצאה שאנחנו הולכים לחשב פה נקרא ערך המידע המלא. אוקיי? ערך המידע המלא, או לפעמים קוראים לו ערך מידע מושלם. מידע מושלם ומידע מלא זה אותו דבר. ערך מידע מלא או ערך מידע מושלם. באנגלית קוראים לו EVPI. EV זה expected value, שזה תוחלת. Of perfect information. אוקיי? זה EVPI. אז אנחנו, למה expected value? כי הכל פה מבוסס על תוחלות. בעברית אנחנו קוראים לו רק ערך מידע מלא, מידע מושלם. אוקיי? אז איך מחשבים אותו? האמת היא שזה חישוב מאוד מאוד מהיר, אבל צריך לעשות אותו. אז זה הולך ככה. אנחנו מוסיפים עוד ענף לעץ, אבל בדרך כלל לא מוסיפים אותו. כאילו הוא יוצא משורש העץ, אבל זה תמיד משהו שעושים אחר כך, אז הוא כזה, עושים אותו בצד. אוקיי? בסוף. כן? מוסיפים עוד ענף, והענף הזה, זה מידע מלא. ואנחנו לא יודעים כמה הוא הולך לשלם. הוא הולך לשלם איזשהו סכום, אז נשאיר את זה רק בינתיים, אוקיי? הוא הולך לשלם, לא, בסוף, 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 לא מחברים את זה לעץ, עושים את זה בסוף, אוקיי? אבל בהבנה שלנו זה מתחבר לשורש העץ, אוקיי? בדמיון שלנו, כן? מידע מלא. עכשיו, אם הוא ישלם לכנופיה הזאת, לפני שהוא מקבל את התשובה מהם, לפני שהוא מקבל את המידע, איזה אפשרויות יש? איזה מידע הוא יכול לקבל? או שכן, או שלא. או יפרצו, או לא יפרצו. בעצם, מה יגלו לו? את מצבי הטבע. הם יגלו לו איזה מצב טבע הוא נכון לגביו. אז מידע מלא, אתם יכולים לכתוב את המשפט הבא, מידע מלא מגלה את מצבי הטבע. מידע מלא מגלה את מצבי הטבע לפני בחירת החלופה. מידע מלא מגלה את מצבי הטבע לפני בחירת החלופה. עכשיו שימו לב שבעץ שלנו הוא בוחר בהתחלה ואחר כך הוא מגלה את מצב הטבע. זה הדרך שאי ודאות עובדת, נכון? כן, באי ודאות אנחנו בוחרים ואז מקווים שיהיה בסדר, אבל שיש מידע מלא, קודם מגלים את מצב הטבע. זה עוד לא קרה, אבל אנחנו יודעים בוודאות שזה מה שהולך לקרות, ואז אנחנו יכולים לבחור. עכשיו, אני לא מפרטת פה את כל הבחירות, את כל החלופות, כי ברור מה אני בוחרת. אם ברור לי שהולך לפרוץ לדירה שלי, אז מה כדאי לי לעשות? אז הכי טוב ג', נכון? אז ג', אוקיי? אז ג', ביטוח ג', שעולה לי 485 בתוחלת, אני לא צריכה לחשב עוד פעם מההתחלה, אני כבר יודעת. ואם אני יודעת שלא יפרצו לי לדירה. לא לבטח. נכון, לא לבטח. נעשה את זה פה, שזה לא יהיה על המילים. לא לבטח, ואז אין לי הוצאה. עכשיו, מה חסר לי פה? שנייה, שנייה, מה חסר לי? זה אנחנו צריכים לחשב, זה ערך המידע. אבל מה עוד חסר לי פה? יפה, ההסתברויות. אמרנו שתמיד שיש לי ענפים שיוצאים מעיגול, שיש לי מאורעות, לא? אז יש הסתברויות. מה הסתברות לפריצה? נתון, נכון?
זה, ההסתברות לא, לא משתנה, כי אני עוד לא יודעת שזה יקרה או לא. אני יודעת שיש הסתברות. וההסתברות שיפרצו לדירה, זה בדיוק ההסתברות שהוא יגיד לי שהולכים לפרוץ לדירה. כי זה אותו דבר. אוקיי? אז 0.03 ו-0.97. אז בעצם כדי לחשב ערך מידע מלא, אנחנו בונים עץ שיש בהתחלה מצבי טבע, עם ההסתברויות של מצבי הטבע, ואחר כך בחירת החלופה. אוקיי? כן. יש לי שאלה. כן. משהו לא מסתדר. אם הייתי יודעת בוודאות שיש פריצה, אני לא הייתי בוחרת בביטוח ג', הייתי בביטוח ב'. כי אז בביטוח ג', באותה שנה, אני אצטרך לשלם עבור נזק, כאילו השתתפות, וגם לשלם עבור הביטוח. בואו נחשוב רגע, שנייה, בואו נחשוב רגע, יכול להיות שאת צודקת, יכול להיות שרצנו פה יותר מדי מהר, בואו נחשוב מה שאת אומרת, בואו נבדוק. את יודעת שהולך להיות פריצה, יפה. עכשיו, אם הולך להיות, את צודקת, אם הולך להיות פריצה, אם הולך להיות פריצה, אז אנחנו לא פה, אנחנו פה. אז הנזק שלנו הוא 4,850, אבל אם אנחנו בביטוח ב' ואין פריצה, אז אנחנו ב-750, אז בעצם אפשר פה או א' או ב', אוקיי? למה? עוד פעם. אנחנו יודעים שהולכת להיות פריצה, תודה, תודה שתיקנת אותי. אנחנו הולכים, בטוחים, יודעים בוודאות שהולכים לפרוץ לנו. אז אם אנחנו לוקחים ביטוח ג', אנחנו לא נגיע ל-350. ההסתברות שנגיע לפה זה אפס. אנחנו בוודאות מגיעים ל-4,850. כלומר, אחד מאלה, אבל בתוחלת 4,000. בכל מקרה, כל מה שיקרה זה יותר גרוע מזה או מזה. כן? אז בואו נתקן את זה. כן. אוקיי, אז פה זה ביטוח א' או ב', לא משנה. ביטוח א' או ב', שניהם, במקרה שיש פריצה, נצטרך לשלם 750. טוב, זו פעם הראשונה בכל הסמסטר, לא שתיקנתם אותי. כן. לא? טוב, בסדר, זה קורה. אוקיי, אז אוקיי, אז יש לנו פה 750 במקרה של פריצה, ואפס אם לא פורצים, שזה בעצם מה שאנחנו מרוויחים מהמידע המלא, שלא נשלם סתם אף פעם. יפה. עכשיו, אנחנו צריכים לחשב בעצם מה תהיה התוחלת, אם נקבל מידע מלא. אז בואו נראה. התוחלת תהיה 0.03 כפול 750 ועוד 0. ועוד 0. 22.5. אנחנו עושים באותה הדרך. 0.03 כפול 750. אין לנו מה להוסיף. אפשר לקצר פה את הדרך. אוקיי? ועוד 0.97 כפול 0. בואו נכתוב את זה בצבע אחר כדי שזה יהיה בולט. 22.5. זאת אומרת, בממוצע, כן, תוחלת ההפסד שלו זה 22.5 שקל. אז, עכשיו אנחנו נשאל כמה שווה לו לשלם לגנבים כדי לקבל את המידע הזה. יפה. אם הוא לא יודע, אם הוא במצב של אי ודאות, אז הוא כאן. כן? אז הוא משלם 485. נכון? אם הוא מקבל מידע מלא, אז יש לו 22.5 שקל הפסד. אז ההפרש בין זה לזה זה הרווח שלו. אז זה המחיר הגבוה ביותר שהוא מוכן לשלם עבור המידע. אז ערך מידע מלא, ה-EVPI שווה ל-485 פחות 22.5. שזה יוצא כמה? 462.5 שקלים, אוקיי? שבמילים, מה שחישבנו זה תוחלת ההפרש, סליחה, ההפרש בין תוחלת העץ ללא מידע מלא לבין, נקרא לזה ערך העץ, סליחה, לא תוחלת העץ, ערך העץ ללא מידע מלא לבין ערך העץ עם מידע מלא. זה מה שעשינו. טוב. כן, לא יודעת, מה זה משקיע?
המדיה.